לדיירים שקנו דירות בפרויקט החדש של גינדי החזקות בפתח תקווה הובטחו סטנדרטים מעולים ואיכות חיים גבוהה. אבל יותר משנה אחרי האכלוס הם נאבקים שם ברטיבות, הפסקות חשמל וקירות מתפוררים. בגינדי הפנו אותם לקבלן המבצע, הקבלן המבצע הפנה אותם חזרה לחברה המשווקת, והם נשארים חסרי אונים. עדינה גר מביאה את הסיפור. תסתכלו כמה רטיבות יש כאן. גם מסביב לחשמל, אני רואה. גם מסביב לחשמל, אין, החשמל הזה מנותק. גם כאן אין חשמל. בקטע הזה אין חשמל בכלל. עכשיו תסתכלי פה את הרטיבות על הרצפה. אורי ניב קנה פנטהאוס בפרויקט גינדי קולקשן בשכונת כפר גנים ג' בפתח תקווה. הוא השקיע מיליון שקלים רק בעיצוב הדירה, אבל בטח לא ציפה שכך היא תיראה אחרי 1.5 שנה בלבד. ישנה כאן נזילה, וכל פעם זה סיפורים אחרים. פעם הם מספרים לנו שצריך לעשות רובה, לא עוזר. פעם שנייה הם שולחים, בקיצור הם שלחו למעלה מ-20 איש עד היום, שונים, ואף אחד לא פתר את הבעיה. רטיבות, תקלות חשמל וריח של עובש, הבעיות שהתגלו בלא מעט מהדירות פשוט לא נגמרות. הדיירים מתלוננים, אנשי המקצוע מגיעים בלי סוף, אבל הבעיות פשוט לא נפתרות. קודם כל, התריס בסלון לא נפתח לנו. אתה לוחץ על הכפתור, הופ, קפץ חשמל, ראית? בדירה נוספת בבניין ממול נאלצו לפרק את חדר האמבטיה בגלל רטיבויות חוזרות ונשנות. כאן אנחנו רואים בעצם אמבטיה שנמצאת בסלון, זה איזשהו ליין חדש. להפוך את כל האמבטיה, זה מה שהיה צריך לעשות, וביקשנו, וביקשו הדיירים האלה, להפוך כמה פעמים ולפתוח את הריצוף, והם נתקלו בסירוב. בסופו של דבר נשלח נציג של החברה לשפץ את חדר האמבטיה. כאן היה כל הבלגן עם כל הרטיבות. בדירה הזו החליטו לערוך שיפוץ של ממש בגלל רטיבות. האב מפקח על הפועלים בזמן שביתו עברה להתגורר אצלו בבית. דירה חדשה, בת 2 בערך, היא עברה שיפוץ מלא. 4 חדרים, פרקטים, פירקנו את כל הפרקטים. הם זוג שקנו דירה במיטב כספם. הם חסכו שקל לשקל, והם לא האמינו, אף אחד לא יכול להאמין שדירה חדשה מקבלן שמחזיק מעצמו, אחרי 1.5 שנה יש כזה בלגן וכזה שיפוץ. לא הגיוני, לא ייתכן. בדירה של יוחאי אין רטיבות לפחות בינתיים, אבל חלון החדר המשמש כמרחב המוגן תקוע במצב פתוח. פתוח, אבל כמובן לא בטוח. הנה, החלון פשוט תקוע, לא זז. לא זז. ולא רק שהוא לא זז, גם אין לי תריסים כדי לסגור אם אני רוצה לעשות חושך בחדר. שום דבר. שלא נדבר על מלחמה. שלא נדבר על מלחמה, שכמובן הלא מוגן. בחברת גינדי החזקות הכירו היטב את התלונות. גם הקבלן המבצע, חברת האחים שגראוי, ידע בדיוק במה מדובר וטען באמצעות עורך דינו שהחברה הפסידה 20 מיליון שקלים על הפרויקט, ועדיין מפסידה כשהיא שולחת אנשי מקצוע מבלי לקבל על כך תמורה כספית. הדיירים מצידם מיואשים ומאיימים בתביעה. אנחנו עובדים 30% בחברת גינדי החזקות. למה 30%? כי אנחנו צריכים פה לנהל את כל הבעלי מקצוע שמגיעים מטעם חברת שגראוי. אנחנו ממש מרגישים כאילו קיבלנו את הדירה מהם במתנה. לא רק בפנים הדירות יש בעיות, גם אבני החיפוי של הבניינים פשוט מתפוררות. פלטה שלמה כזו נפלה על הרכב שלו. למזלנו זה היה באמצע הלילה, ולא היה מישהו בתוך הרכב. מילא רטיבות ומילא הכל, אבל זה פשוט סכנה. לא חלמתי שלזה אני אגיע בגיל פנסיה, לא חלמתי. זה בשבילי, מה אגיד לך? אכזבת חיי. פשוט אכזבת חיי. מגינדי החזקות נמסר בתגובה, פרויקט גינדי קולקשן הוכרז כאחד הפרויקטים היפים בארץ שנבנה בסטנדרטים גבוהים. אנו זוכים לתשואות מרוב המשפחות המתגוררות בפרויקט. החברה מצרה על קומץ דיירים שמביע חוסר שביעות רצון. אנו מודעים לבעיות אותן העלו הדיירים ומטפלים בהן. צוות יהודי נותן מענה 24 שעות ביממה, ואנו נטפל בבעיות לשביעות רצונם המלאה של כל אחד ואחד מדיירינו. מחברת שגראוי נמסר בתגובה, מרבית הבעיות שהובאו בפנינו טופלו לשביעות רצון הדיירים. הקבלן ממשיך לתת שירותי בדיקה כנדרש למרות חילוקי דעות מול גינדי. הליקויים בתכנון או במפרט אינם באחריות הקבלן. באשר לטענות על אבן החיפוי, האבן נבחרה על ידי היזם, נבדקה במכון מורשה ואושרה לביצוע. לקבלן אין אחריות במקרה זה, והדיירים בינתיים אין להם תשובות.